שלום חברים יקרים, קהל נכבד, ברוכים הבאים למרוץ השנתי השביעי לזכרו של רצ"ר אלון סמוכה. שמעון, שושנה וכל השבט הנפלא, מאחל לך שמעון בריאות טובה ואיתנה, תתגבר על כל המכשולים כי אתה זקוק לזה עכשיו, אבל אני מאמין בך, אני מאמין ביכולת האישית שלך שאתה תתגבר בעזרת השם. אנחנו רואים בכפר סבא וגם בקאנטרי, בנוסף להוד השרון, זה בית ראשון שלנו, עם הוד השרון ביחד. זה דבר אחד, חג שמח, חתימה טובה לכולם. המרוץ הזה הוא כבר בפעם השביעית כבר שנעשה, זה עניין שהוא לא, הדברים האלה לא מובנים מאליהם. צריך להודות באמת לכל העוסקים במלאכה. קולות מעבר לא חשים לי לעצור, אבל אני מוסיף בחושך לחתור ושואל ומבקש